הגענו ללגון האדומה, תראו איזה יופי, פה אדום. זה המים, הצלם של המלבד. האופר כמובן מרים את המחפן תחת. הלגון האדומה בעצם נוצרה מעצות, מה שכתוב באינטרנט, שעצות מים. אני לא יודע איך הגיעו לפה, אבל הכל פה אדום. יש פה זרימה נהדרת. זה אגם שהקוטר שלו אולי זה 200 מטר או 300 מטר, זה לא בולען, זה ממש אגם, ואנחנו מתקדמים יחד איתו. נעשה סיבוב מסביב לאגם ונבחן אותו. איזה יופי, יובל! אז הלאה לזמן. בונג'י! איזה פשוט תופעה, ממש. אתה מסתכל פה ואתה ממש נפעם. נהיה צבע אדום, אני לא יודע, אבל ממש ממש מלח. וואו, זה לא בלתי רגיל. וואו, זה מדהים. אתה עומד פה ואתה נקסם. ממש גלים אדומים אתה רואה. גלים אדומים. לא להאמין. לא להאמין. איזה יופי. איזה יופי. איזה יופי. פשוט מדהים. זה הזרימה מהבולען החוצה, הבולען האדום. זה מהאגם האדום, תראו איזה יופי, המים ממש הם לא אדומים, כי האדמה פה אדומה, אבל הכל תוצא באדום. זה ים המלח, זה לא מקום אחר, ים המלח, מים אדומים. זו פעם מיוחדת, לא ראיתי את הדבר הזה. נער אדום. של הצבעים פה מדהים, זה אדום, לבן, דמדם. ריבועים אדומים, ממש ריבועים אדומים. זה מה שמקורא לרום. הנה פטריות אדומות באמצע בולען, ממש פטריות אדומות. איזה יופי של צבעים, איזה יופי של צבעים. ממש יפה. כל אדום, כל האדמה האדומה, כל אדום פה, איזה מחזה מדהים פה. הוא רוצה שהוא יקפוץ לתוך המים כדי להראות לכם. כן, כן. קפוץ רגע, עופר. תראה להם, תראה להם מה קורה. לא, תכניס, שמה, שמה. מרקוש, מה, למה הוא ברח לך? מרקוש! קראת לו, מה? איזה
דפוק הכלב הזה. תביא אותו.